מה הערכה שלך? האם יוני יובס היום? אין מצב, תשמע, אנחנו לא באנו פה למלחמת גברי, למרות שנכסח לו את הצורה. חבורת ארוחת הבוקר. הנה הוא מתחיל. יוני לוי. ליברה סיוק. יוני לוי. יוני לוי. ויוני לוי. אמן. הנה אנחנו כאן, באמצע שום מקום, לפנינו ערימת רוכבים וגם יוני לוי. יוני לוי. ורשתיק, מה יש לך להגיד? אני אומר יוני לוי, תהיה אחי, שמנו עליו את אבי פטרסון, הוא לא מבין את זה, אבי עושה לו ככה ג'ננה, והוא נותן גז, הוא לא מבין זה מבחן. אנחנו מעיפים אותו, מלחיצים אותו, אנחנו מכינים אותו ל-ISD, ה-6 days, אז אנחנו מנסים ככה לראות איפה הוא עומד, אם בקטגוריה, אם הכל בסדר. יוני, בוא, תן לנו פה קצת פרשנות. שרון! שיחכו לפחות יעלו אחד ינסו, תראה מה הולך למטה. יש 3 קווים, הקו הקשה פה במדרגה. זה הקו הקל. לא, זה הקו הקשה, זה הקו הבינוני, ואתה עלית בצ'יקן לאט. אתה גם מה מקצרים, שאתה לא מקבל הנחות. א' כל אני 125, דבר שני אני צריך לבוא למעלה כמה שיותר מהר לתעד. הבנתי אותך. אני לא יכול להרשות לעצמי... זכאי. שלא תעשה בושות פה, זה יוני לוי מסתכל. יצא לא פעלי. הקלאץ' חדש! הנה הרפק, הקלאץ' חדש! קלאץ' חדש. אז עכשיו הוא עושה הרצה על הקלאץ'. אז הוא פוחד עכשיו לתת בה הרבה גז. כן. אז בגלל זה הוא לא עולה. אבל גרזנגר כבודו במקומו מונח. מונח בתחתית העלייה. לעלות לך אותו, שרון? או שאני אשלח את מוניק? הופה! וואו! שלם פה את הפיתויות שצמחו ביער. שים לב לביצוע. נראה אותך עולה עכשיו, יוני, תראה איזה בור. אני אומר שהוא יער. מה זה היה, תגיד? יער, אכזרי ביותר. מי הרוכב הכי טוב פה היום? יוני לוי. איך שהוא עלה, אף אחד פה לא עולה. אף אחד לא עולה. אנחנו חגים, אנחנו בהצגה שנייה. מה זה? מה זה? יוסי חופר את נשמתו. אוי בעלה! יוסי, אתה מצולם! ועוד במצלמה של ג'וני! וואו וואו וואו. הנה החמור, הנה החמור. לא דרך העצים, זה לא דרך שם! כן, כן. הופה! הופה נפצ'ון! מה קרה? חופרי הרוער. לא משם, עגלות נכים שמאלה! חברת ימה צריכים לתבוע אותו, אני לא צודק, על מה שהוא עושה לאופנוע. קשה, לא יודעים מה תצמין האלה. הוא בכלל לא עלה במדרגה של יוסי. הוא לקח את הקיר מימין למדרגה. כן, כן, כן. הנה, כן. ימין עם קיר. מה אתה אומר? אמרו לי שהלכו להקדים את יוני לוי, יוני עלה מפה, אתם צריכים כמו יוני. תשמעי, הוא עלה עם המדרגה של יוסי, יוני? אני גם עם מדרגה. הוא לא עולה, עם המדרגה של יוסי הוא לא עולה בחיים. הוא עולה. בחיים? אין מצב. כמה כסף אתה שם? 3 שקלים, זה טוב קינט ערבות, הוא שם 3 שקלים שאתה לא עולה שוב. מי זה? 3.40. קצת יותר גז, זה הכל.
באמת? קצת. שמע, אבל מהמקום אף אחד לא התחיל אותו. אין מצב. ואף אחד לא חפר אותה. אין. כמו שצריך.